אלוקים שבשמיים ובארץ, מלך מופלא, איזה עולם בראת, משהו נהדר, מופלא. איזה פלא, כל השפע, כל השכל שירד ב100 שנה האחרונים, כל המכוניות שנוסעות, הבתים, הארכיטקטורה והאורות והחשמל והאינטרנט, כל הפלאות האלה, איזה תענוגות. כל הידע בתחומים שונים, ברפואה, במדע בכלל, בפיזיקה, כל ההשכלה הזאת, איזה פלאות, איזה דברים יפים. איזה זכות להיות קיים במקום הזה, בזמן הזה, בעולם הזה, ברגע הזה, עם השכל הזה. איזה יופי, ריבונו של עולם, איזה כיף. תודה לך. איזה דברים יפים, איזה אנשים יפים, איזה זכות להיות איש בארץ ישראל, פשוט ככה. עם כל האור שנתת לי, איזה זכות. תודה רבה, תודה על הכל, תודה מעומק הנשמה. אני כל כך שמח. אני כל כך שמח, ריבונו של עולם. אני אוהב אותך כל כך. אבא שבשמיים, מלך מופלא, מלך מופלא. ואם אפשר רק בקשה קטנה, הכאבים האלה מכבידים עליי, תן לי רפואה להיות בריא, שאוכל לעבוד אותך בצורה נוחה יותר, נעימה. שלח לי רפואה. אם מגיע לי, אם לא, לא. אני מקבל את הדין
כמו שהוא. כל מה שתגיד, כל מה שקורה, זה פלא. אני נאמן לזה. אני הולך עם זה. הכל כל כך יפה, כל כך מתוק. אנשים טובים. כמה אנשים טובים, ריבונו של עולם, יש בארץ ישראל. מה זה הדבר הזה? בכלל. מה? איזה פלא, איזה כיף, איזה זכות להיות חלק מעם כזה. כזה מופלא, כזה מצחיק, כזה שוקק חיים, כזה נהדר. תודה. תודה רבה, אבא שבשמיים, תודה. ובכל זאת, יש לי עוד בקשה אחת קטנה, אולי שתיים. אני רוצה להיות בבית המקדש. אני רוצה להיות בבית המקדש. אני רוצה להיות בבית המקדש, ואני רוצה רחמים על כל האנשים שכביכול חוטאים, רחם עליהם אלוקים, רחם עליהם, רחם עליהם. תראה אותי, גם אני חטאתי, מיליון פעמים חטאתי, ואתה מרחם ומשפיע לי כל כך הרבה דברים יפים טובים, מילים נאות ונאות, מילים טובות לשיר אליך, אותיות רוקדות, אותיות רוקדות אלוקים. אני רוצה שתרחם עליי ועל כל האנשים שלא יודעים, תן להם דעת, תן לי דעת, ואיך שלא תעשה ומה שלא יהיה, אני ממשיך לשיר לך אלוקים, אלוקים, אל החסדים, אל הרחמים, אהוב ליבי. אני רוצה להיות בבית המקדש עם כל עם ישראל וכל העולם כולו. אני רוצה לראות עולם מתוקן, מתוק מדבש,
עולם של אהבת חינם, עולם שמכיר בך בהנהגה הקבועה והתמידית והפלאית שלך, עולם שממליך רק אותך, עולם שבראת לכבודך. אלוקים, אני רוצה להיות בבית המקדש עם עם ישראל, עם כל העולם כולו, לשיר ולהלל אותך לבדך, כולנו ביחד. רחם על המבולבלים, רחם ותן לי כוח ודעת ולב להיות נעים, לכבד את ההורים שלי, לכבד את המשפחה שלי, את החברים, להיות פשוט, להיות אוהב. לא להפסיק לשיר ולהלל אותך ולספר על הנפלאות שאתה עושה. הכל זה נפלאות שאתה עושה. לשבת כאן בחדר הזה ולשיר לך בבניין עם כמה קומות, עם חשמל שזורם בצינורות, עם שירותים ובקלחת. הכי פשוט, הכי יפה. כמה זה נוח, כמה זה נעים, כמה זה טוב. עם סופרמרקט, עם מגוון מיני גוונים של גמבות ועניינים ודגים כאלה וכאלה, וכל מיני ומיני שפעים. מלך המלכים תודה, מלך המלכים תודה לך, תודה אבא, אהוב ליבי, אין סוף ברוך הוא, אור יקר. כמה אני אוהב אותך אבא.